אני אגיד לך למה, שמתי לב, יש פה נקודות ניקוז של המים, אז בגלל זה מפריע להם. שים את האצבע. איפה זה נקודות הניקוז? איפה זה נקודות? שים את האצבע. הנה, יש פה, פה מתאספים מים במקומות מסוימים, בגלל זה יש קל להם לנבוס. זאת ההשערה שלך. השערה. זה השערה, כן. אוקיי? עכשיו גם יכול להיות שהעיכוב נביטה, שולשים כל כך עמוקים שממשיכים מתחת, והטווח פעולה פה, מפרסת. לא, השאלה היא בעצם פה אמרנו, שגורם לזה, אתה מעלה פה השערה, שאלה בגלל זה שיש פה הצטברות של מים, מים במקומות הם מצליחים להתגבר מסוימים, כן. למרות שיש לך גם מקומות גבוהים, זה לא רק מקום שבאמת נובעת משינוי אקלים. כן, זה מה שאתה, אני מוכן לקנות איתך ממנו. אה, יפה, יפה. אוקיי. מה עוד אנחנו רוצים? גם אנחנו לראות איזה צמחים נמצאים שהם האם כל הצמחים אופיינים למקום, לבית הגידול הזה. הגדר אותו. חורש ים תיכוני, למרות שזה אזור יותר של גריגה פה.